אל השדה, כתבה ריקי זקן. כשאצא אל השדה, אמצא את הרועה. והרועה רץ במרחבים, רץ הרועה אחרי עדר כבשים. כשאצא אל השדה, אמצא את הרועה, ולידו כלבלב חביב. רץ הכלבלב במרחבים, רץ כלבלב אחרי עדר כבשים. כשאצא אל השדה, אמצא רועה וכלבלב רצים, ארוץ איתם גם אני במרחבים, אחרי עדר הכבשים. ארוץ לשם, ארוץ יחד איתם, נרוץ בשדה יחדיו, עד שיציץ הכוכב.